זה מה שאמר ראש הממשלה, סליחה, זה מה שאמר ליברמן. לראש הממשלה לעתיד אולי, לראש הממשלה הנוכחי. אין ברירה, ראש הממשלה, אנחנו צריכים להיאבק בגל העכור של אנשי חד"ש ובל"ד שהתקבצו בתל אביב, ולעשות את זה בשיטות של ישראל ביתנו. הגיע הזמן להפעיל נגדם את החוק ולאסור עליהם להחרים את הממשלה. מי שלא מוכן לפגוש את ראש הממשלה מחרים אותו, ומי שמחרים בישראל כיום, אנחנו יודעים מה קורה לו. חוץ לזה, הגיע הזמן להקים איזה 2-3 ועדות חקירה למקורות המימון של כל האוהלים היוקרתיים האלה, שלא לדבר על המשלוחים מטוני וספה, כי רק ליברמן מבין אוהלית. כן. אגב, אני רק רוצה להסביר לך, המרחק בין המאהל לבין טוני וספה, אתה לא צריך משלוח. אבל אתה רואה כמה הם מפונקים? כן, בדיוק. עכשיו, באותה רוח דיבר ראש הממשלה גם לליברמן, שמה איבט, כמו שאתה זוכר מהתקופה שעבדנו ביחד. אצלי בלשכה, הכל רגוע, אין פאניקה, אולי טיפה היסטריה. אין זהה למצח, אולי רק כמה טיפות ועגלים על הקרקפת. אמנם יש צדדים חיוביים במחאה, עד עכשיו במשך כל הקדנציה, אתה היית הגורם הפוליטי היחיד שלחיץ אותי, עכשיו אני גם בלחץ מהמפגינים, מה שמזכיר לי. למה שישראל ביתנו לא תגיש את חוק הסדרה, תישלל אזרחותם של כל הפוסט-ציונים ששנים באוהל בסדרה. אולי חוק ועדות חקירה נגד כל בחורה צעירה מתל אביב ששמה על הראש מגבעת סבא. יכול להיות, רעיון.